שלוש, שתיים, אחת. מפד ואלביט בשיתוף עם חיל האוויר מסיימים היום סדרה של ניסויי פיתוח של לייזר רב עוצמה אווירי. במסגרת הניסויים האלה, שזה שלב ראשון בפיתוח הלייזר האווירי, לקחנו מטוס עם מערכת לייזר מאוד מתקדמת, שיש בה כמובן אופטיקה מאוד מיוחדת ומתקדמת, יש בזה יכולות עקיבה מאוד מאוד מתקדמות, והצלחנו ליירט מספר קטממים במרחק של מעל קילומטר. כל הקטממים הופלו ונפלו לים. למעשה אנחנו פעם ראשונה מצליחים לייצר יכולת כזאת במדינת ישראל, ואולי בעולם כולו. אנחנו מתכוונים להמשיך בפיתוח הזה, וזה מעלה לנו את רמת הביטחון, ההישגים שהשגנו עד כה, ולהביא את זה למצב שתהיה לנו מערכת לייזר אווירית רבת עוצמה, שבעזרתה נוכל ליירט גם קטממים, גם רקטות, וכל אמצעי אחר שאיים על מדינת ישראל. היתרון במערכת לייזר רב עוצמה אווירית היא שהיא מאפשרת לטפל באיומים רחוק מריכוזי אוכלוסייה, והטווח האפקטיבי של המערכת לטיפול באיומים גדל משמעותית כשנמצאים בגובה רב. בשלב הראשון המערכת רוכשת את המטרה ומתחיל שלב העקיבה. בשלב זה המערכת מפעילה קרן לייזר בעוצמה גבוהה, זו הנקודה שאתם רואים על המסך, ובזמן קצר המטרה מושמדת.